אז אני מבינה שבכל זאת האירוע הזה מוגדר נכון להרגע כפיגוע ולא כאירוע פלילי. כן, כן, תראו, יש כל מיני סממנים שמדברים על אירוע פלילי, משום שהגיע אחד המעורבים וטען שמדובר בקדטה שהוא ניסה להפריד ונדקר. יש כרגע חשוד שנעצר להבנתי, במשטרה כרגע פשוט לא יודעים לתת דין וחשבון לכתבים, אנחנו לא מקבלים שום מענה, אנחנו מנסים להבין אם מדובר בעצור שהוא יהודי או עצור שהוא ערבי, זה גם יכול לשפוך קצת מידע, אבל מבחינת הנזקים עצמם והתוצאות נגיד, אנחנו מדברים על 5 פצועים, 2 קשה, 2 בינוני, ועוד 1 קל שהגיעו להלל יפה בחדרה, במד"א מתקבל לפני כמה דקות על עוד 4 פצועים, ברחוב הרברט סמואל, שגם בהם מטפלים כרגע. יש מי שמדבר על קטטה, אחד השכנים היה דיווח על מחבל שמתבצר בתוך בניין, אז השכן עכשיו מספר שמדובר בחשוד שהגיע אליו וסיפר שדברו אותו ושהוא צריך עזרה. שזה גם משהו שמרמז על אירוע שהוא לאומני ולא פלילי, זה לא איך שדברים פליליים נראים בדרך כלל. המשטרה גם מתייגת כרגע. זאת אומרת, הם דיברו איתנו עם הכתבים בפעם האחרונה, לפני משהו כמו 10 דקות, 15 דקות, מאז אין קול ואין עונה, שזה מדאיג לך שעצמו. אבל כרגע צריך להגיד שבשורה התחתונה אנחנו עדיין באירוע מתגלגל, לא ברור עם כל מי שהיה מעורב נעצר, וגם לא ברור אם כל הפצועים הם פצועים מאותו האירוע. יש אבל עצורים כרגע שהם חשודים במקרה הזה? יש עצורים? יש עצור אחד שכרגע המשטרה לוקחת אותו מהדירה. אנחנו לא מצליחים לייצר מספיק קשר עם המשטרה כדי להבין האם העצור הזה הוא יהודי או ערבי. מדהים, פשוט אירוע מדהים מהבחינה הזאת. במיוחד כשמדובר בדקירה. הוא הביזרי בכל קנה מידה. דקירה בסופו של דבר לא איזה... ובמיוחד בימים האלו. מדהים. אבל כן צריך להגיד שאנחנו בסוף באירוע מתגלגל. מי שגר בשכונה הזאת בחדרה, כל הסקרנים, מומלץ רגע להתרחק מהזירה, כדי שאולי המשטרה סוף סוף תבין מה קורה שם, ואז גם הכתבים ונוכל לדווח לכם. אני אומר בזהירות, ככל שאני קורא את הסיטואציה, אכן מדובר בפיגוע, אבל אני לא גורם משטרתי, ואני לא קצין המבצעים, אז אני מסייג את זה. ברחוב הרברט סמואל אני מבין שעכשיו יש עוד מעצר, אנחנו ננסה להבין מה המעצר הזה אומר. יש גם איזשהו דיווח שאחד הפצועים היה בתוך תלמוד תורה ברחוב הרצל. וואו. אז אני רק מסכם רגע את כל הפרטים הארטילאיים האלו, ואני מתנצל שאני לא יכול לפרט יותר. אנחנו מדברים על משהו כמו 8 פצועים, 5 כבר פונו, יש מעצרים בזירה, הרקע הוא ככל הנראה פח"עי, אבל לא ב-100%.